אוטו רוצה לקחת את לביא לצהל, מה זה רוצה? מה זה רוצה? הנה אלן, הלחץ הוא אדום, והנה החטיפה. אוטו זה הולך לעוד אחד, יאו! דיין, סקופי, קויו מינוטו. On do sada igrao, on dvije utakmice ove ali skok u napadu. Sjajno je sada. Ola, mesajem bi jemin, a vas je loto. Pa mi krije za, arbe mazale Gilboa. Odoms. Ulaj Salba Mavar, al Zalmanson. Ine, vega Mavera. Ala, hebre, be adom še mi skarvim. Odoms je kole karev ota, me karev. Odlična zadnja četvrtina. Makabija, ovo je skoro ušlo, kako bi to bio kor. Uine je cijema kadu kadima, val, ešto se magija lešnja Derman, i meno ole. Odo! U drugom poluvremenu opet je Gilboa blizu, 8 poena razlike, Steven Sesurio ostavi. Ali ta Liga Kup je specifičan po tome što u Izraelu, a to nam je i javio Nikola Vujčić koji smo se čuli, uopće ne znaju zapravo kada će biti finale. Na pes deh rega ne znam istak, lo kaha. שניידרמן שולח את זה לאודום! את הכדור אצלו נותן אותו לאביבי, שמרים שלושה מהירה. ריבון התקפה אצל טרל, זה בורח לו. עד שהיא בובצו, עברת לו קלוצ'ן, קוש זה פובייד ועובדיה. זה סדה, אבל יואו, יושנה סגובלנה לופטה, יונדה איפק. אנגז'ירו פנטינאיקוס, סוסקו סלוצ'ו, ברטיו, סוסווי קלוב. השומר שלו נוסף לו בראש, נותן את האלכסות! אודומס לשלשה! תרשום אודומס! רב לאחתי, רועי פריצקי. בצד השני אודומס טס קדימה, וזה סל ועבירה. לקריירה שלו, עכשיו הדסון על הפרקט, מחליק, וזה עולה בעיבוד כדור לגליל. אודומס ייקח את זה פנימה, ואודומס יסיים עם הלב. שם, השוחמן נלחם איתו, זה מגיע לאודומס, שמוציא את הזריקה בסוף שעון. כל תלכי קבוצה, גם ברמת הביטחון. ג'יי קולן בראון. מנפורד יודק. אפיאני לא משתלט על זה. זה אצל אודו. אז גוסטי צ'ק ידנס נפדיצ'קי סקוקובה. דקלו תום דילו ורולה דוברי בילי סוידני דרוג. אופשי! אתה יודע מה מצחיק בכל הסיקוונס המוזר הזה? סוף סוף נקודות! מאוד! ריבאונד אצל גורם, אודומס, אודומס, רץ עם זה קדימה ואודומס יסיים עם הדן! פודיו, נסקוק הוא פטון. פרומש פייטון ויליס. אלי זאטו סטיג'ה דופויאנה איתו פוטפאר. כבר מסתדרים בהגנה. עכשיו אודומס לתוך הסל. הרי זה זורק חצי מרחק עם יד בפנים, זה מחטיא. אודומס. משחרר את זה מהר לגורם שם. פוגג'ה אודומס. גלבועה לא מצליחה למצוא שום דבר, שום פתרון התקפי. הולך לסל אודומס. עובר שם. עובר לפרק עם 7 שניות לזרוק, מסירה יפה שלו לאודומס, שפוגע. תעשו סטאטה קלי, ביצ'ו פיסנו דסו. אתה מנהיג דה פולוביצום. בוא נראה, מעבירים את הכדור לאודומס. אודומס הולך לסל, מחליף ידיים באוויר, יש לו עוד 2. מיסה. Vrijeme se napad curi, 3 sekunde, 2, 1 i kako je lijepo. Ima li mur, aval Patton zija je ta mesira. Šuv, ti ruj, ta bahur aze! Su nišar panuj le šlaša hamišit. Bahuc, Odom smeal kulam, ribon od kafa gadol! Šte šniot li zrok, Perkins im od ahta. Nije pogodio Perkins, ali tu je Odom, baca floater i pogađa. Domaći sastav Hapoel Gilboa Galil, koji je vodio 10-6. Ali onda zadnje 3-4 minute prve četvrtine ništa nisu mogli zabiti, jedan jedini. Ovo su možda bili koraci, ali Sjurio se... Samo da bavi vera, Odoms, istove vjemina, Odoms, odštajim. Šansa za Hapoel da se približi iz popravnog uspjeha. Perkins. Ecel Odoms, Odoms. מנסה להניח פעם אחת, הפעם השנייה הוא מצליח. המשחק הוא צעיר. לא, אבל בא אודומס ו... אחרי זה. אודומס תולש, חודר, אודומס! עכשיו! עד לקראת הפרוק פלורמנה, יר... סייטימו זה ככה הפועל גלבוע גליל... אוטבוריו, דרוגו, צ'יטוט. Možda bio i fan. Situaciji da može da troši vreme do kraja.
היא הוקרדה ללופטה. הצליח גורם לשלשה, חזקה מדי, אבל תראו את אודומס, מה שהוא עושה. פייטון וויליס, אודומס, אופט גטראז' יופטה, נדמו סמולי שוט, נשתה תוגה, דקלי חפואל, גלבוע, גליל. za naslov se za sada možemo reći muči kod posljednje plasira. Zabit će. Odoms! Manzil! Parentesis magija li toha ceva, maširi ofi. Svog prvog koša. Odoms, levom rukom i leđima ima Benija. Zalmansom je tu da pomogne, međutim... Matrice, još jedna lopta, četiri napada, pa mora nešto ući. Predodređen da obacuje 20 plus koševa ove sezone. Schneiderman, step back al Keita. Kaka šavelo njih neset, a vrlo, imamo da kafa.